הילד הקטון. ויהי ילד בארץ ישראל, וקטון מאוד הוא. כל נפש גדולה ממנו. ויאמר הילד הקטון לאמור, מי קטון ממני? הסוס גדול ממני, גם הכבש גדול ממני. מי קטון ממני? הפרה גדולה ממני, גם השור גדול ממני. כל הבהמה גדולה ממני. מי קטון ממני? אבי גדול ממני. גם אמי גדולה ממני. כל האנשים גדולים ממני. כל נפש גדולה ממני. מי קטון ממני? הנה אחותי, קטנה מאוד היא. אחותי קטנה ממני, ואני גדול ממנה. אני גדול מאחותי. הקץ.